איזה באסה! לא, תכננתי לבוא אלייך לשיער ולעשות לך ככה. בוא'נה, זה כושית? אני או היא. גם וגם. מה אתה אומר עם כהרת? זה לא תמונה, זה וידאו. מה וידאו? אתם שם. איזה קוקסינל, אז תגיד. שטוק. תפיל. איזה חמור. אמור להיות בדקה 50. יואו, תעשה סרטון. אני עושה. אין שיער כזה ששיער. אין לך שיער, יש שום דבר. לא, השיער שלך התלכלך, קום. אוי, מר! ליד אוריין כפרה. פרה עלינו, נה. יאללה ברנצ'י, איזה עוד מורלים יש לנו? אתה מצלם בי? ואיפה הכפיים שלכם בבקשה? איזה הומוי. אורן ההומו. זה המורל שהם הכי אהבו, אני שם על זה. רק את זה זכרנו. יא די מהשמיים מחיאות כפיים, יא בן זונה תזרום איתי. יאללה בוא. איפה הכפיים שלכם בבקשה? והנה הכפיים שלנו, תודה. ואיפה הכפיים שלכם בבקשה? והנה הכפיים שלנו, תודה. כפיים. יאללה חבר'ה, כפיים. ההומואים בשמיים. כל הלילה ניקוד. עוד מעט יש לכם את זה הראשון. תגיד, אנחנו מתחילים כבר... חודש הבא. מתי? אנחנו מתחילים אני רוצה מש"צים. אחרי סוכות אנחנו מתחילים. אחרי סוכות. היי, יש לנו עוד שבוע, יש לנו טיול. עוד שבוע שיום הולדת. זה פחות מעניין. יום יצא לך ביום כיפור? או פאגן גם סער. אני לא יכול להגיע למהירות מרבית. יאללה, לך תאסוף את כל ילדי הפארק, ההפלה מתחילה. למה אתם צוחקים? צוחקים עלינו, זה שאנחנו יפים שלא... תקבל אליי. לא, גם לזה יש. תראי, אני יכול להביא לך לא ככה? אין לי סוללת, אז עושים את זה באפור. אין לי סודה איזה שלא תתקעו באמצע. רגע, נתקעתי. תחייכו למצלמה. הנה, אחת תינוקת ואחת מלכה. שתיהן מתחברות ביחד. מה שתגיד זה עוד לא. תסתכלו למצלמה.
אדיק, תעשה זום, יש לך זום, לא? נו, לעשות תמונה?